ממשיכים. בוליווד בדרך לישראל. הסכם שיתוף פעולה תרבותי עם הודו נכנס השבוע לתוקף. הוא צפוי להקל על הפקת סרטים הודים כאן בישראל, ולהפך. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום ונמסטה לזמרת הישראלית הודית, ליאורה יצחק. שלום. ערב טוב, נמסטה דניאלה, מה שלומך? נמסטה ליאורה. נציגתנו בבוליווד, ספרי לנו קצת מה חשבת על ההסכם. אני חושבת שזה צעד מבורך, צעד פורה. זה היה צריך לקרות מזמן. חבל שלקח 70 שנה. אני חושבת שזה ממש ממש, זה דבר טוב שקורה לשני המעצמות האלה, ישראל והודו. היית חלק אגב מחתימת ההסכם הזה? הייתי כשזה קרה, כשנשיא מדינה של הודו הגיע לארץ, אז הוזמנתי לשיר, זה היה כאילו הצעד הראשון. והצעד הכי חשוב, זה קרה כשבעצם ראש ממשלת הודו הגיע לארץ, ואז הזמינו אותי לשיר. שרתי בביתו של ראש ממשלת ישראל. אוקיי. ומה שבעצם אתם רואים זה בעצם במופע הגדול ש... שבו בעצם שרתי את ההמנון של הודו ושל ישראל, מול הקהילה, מול הודו הענקית, שבעצם זה הכל קרה דרך המצלמות. איזה יופי. תגידי, מה השיתוף פעולה בסדר גודל כזה יכול לעשות לתעשיית הקולנוע הישראלית? אני חושבת ששני הצדדים יכולים ללמוד, בעיקר נראה לי בארץ יותר, כי בכל זאת הקולנוע ההודי מאוד מאוד מפותח, זה נראה לי מקום ראשון בעולם. וגם מבחינת פרנסה והכל, את יודעת, גם לשחקנים וגם לרקדנים, לזמרים, לכולם יהיה מקום בכל הדבר הגדול הזה. איך את מסבירה אגב את העובדה שהקולנוע בבוליווד באמת כל כך גדול ומצליח בעולם, ודווקא את השוק הישראלי הוא לא ממש חדר? אני חושבת שזה קשור לנושא של ההסכם. הרי יודעים שיש מוסלמים ויש נוצרים, ויש את הסיפור הזה עם הפספורט, ולדעתי כל הנושא של ההסכם זה משהו שעצר אותם, כאילו, נראה לי. ספרי לנו קצת... ועכשיו זה יהיה הרבה יותר קל. ספרי לנו קצת עלייך, איך את הגעת להודו, לכל ענייני הודו והתרבות. טוב, אני בעצם מגיל קטן שרה, ובגיל 15 בעצם טסתי להודו עם אבא שלי, ונשארתי שם ל-8 שנים. המטרה הייתה להישאר שנה. למדתי שם את המוזיקה ההודית, ממש חלחלתי לעצמות, לברדים של המוזיקה הזאת. ויותר מאוחר, כאילו כבר השתלבתי בתעשיית הבוליווד, שזה תעשיית הסרטים, כזמרת. ושרתי באמת עם הזמרים הכי גדולים שיש שם בהודו. הייתי, התמזל מזלי, ואני כאילו אחת מתוך כל המיליארדים האלה שמנסים להתקבל לתעשייה, ולהיות אחת מהם זה באמת תודה רבה לאלוהים. אבל זה מאחוריי, זה היה מזמן, זה היה בשנות ה-90, ואחרי זה חזרתי לארץ, כאילו. כמה צופים בממוצע יש לסרט הוליוודי, בוליוודי שכזה? לא יודעת. יש המון, לא יודעת, אני צריכה לפתוח את המספרים, אין לי מושג. פעם לא עשיתי את החישור או בדיקה. אז תנסי לעזור לנו אולי ולשים את האצבע למשהו בתרבות ההודית שהיה כדאי שניקח אנחנו. וואו, הכל מאוד צבעוני ויפה שם. תראה, בהודו עצמה מוזיקה וסרטים וקריקט זה שני דברים הכי חשובים, כאילו לפני האוכל. אז הייתי אומרת, תלכו למוזיקה, לסרטים. את כבר מפנטזת אגב על תפקיד בסרט כזה ישראלי-הודי? לגמרי, אני כבר מרגישה זמרת, כן, אבל הייתי מאוד רוצה להיות גם שחקנית. כן, יש את הפרמטרים, אני חושבת. הזכרת קודם שיצא לך לשיר בהודו, אולי תשאירי לנו משהו? אני אשאיר לכם דווקא את מעלה מעלה, זה בעצם השיר שחיבר בין הודו לישראל מבחינתי, כאילו מהמקום שלי. מעלה מעלה, יאללה נעלה למעלה מעלה, הגיע יום חדש, הגיע יום חדש. מעלה מעלה, יאללה נעלה למעלה מעלה, הגיע יום חדש, הגיע יום חדש.
איזה יופי. אני רוצה אבל לאתגר אותך. אני יודעת שיש גרסה לשיר הזה גם בהודית. תני לנו כמה שורות גם משם. נכון, עשיתי את זה במיוחד בגלל ההסכם. או. וואו, אני צריכה להיזכר במילים, רגע. התגרת אותי לגמרי. זו המטרה. מעלה, מעלה, מה? באמת תראי דעלה, דעלה, תומירה בנג'ה. מקסים, מקסים. ליאור יצחק, נאחל לך שזו רק תחילתה של דרך משותפת שאכן תפלסי את דרכך בתעשייה הזו המשותפת לישראל ולהודו. תודה רבה. תודה רבה.